LG Tesla End Glider. גדול. טוב, היא מאוזנת. מתקרב, לא רואים. כן, אה? לגאו, זה איזה יופי. לא יודע למה אני אעשה לך לקפוץ סידור לו. היא טוענת את הסוללה, אתה אומר. יאללה, גיא. כן. טסת? כן. הבנתי. אתה רוצה אותי, הבנתי אותך. רגע, יש מחר עוד לשרון? לא נראה לי. טוב, הנה שמש שמה. היא תקעה בצלע של האב. זה בטוח. בוא נראה אם היא תשרוד את זה. יאללה. היא תשרוד, אתה צריך אבל ללכת להביא אותה, זה הבעיה. לא, אבל לא. יהוו! אתה רואה, הוא פה חוטף מכה, יש פה...